ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקיז. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים הבאים לקורס מיוחד של מאנקיז על sql, שבו אני אסביר לכם מאפס, קודם כל את השפה הזאת שנקראת מהי sql, אוקיי, זה אני שאנחנו נתעסק איתו ב-sql. ולאחר מכן אני אסביר לכם לאט לאט כיצד אה, אנחנו בעצם מתממשיקים אליו עם Node.js. יכול להיות שאולי בהמשך יהיו גם סרטונים עם PHP, אבל אני כבר אומר, הייעוד של הקורס הזה זה כיצד מתממשיקים ב- Node.js ל-SQL, וכמובן מה זה מה ה-SQL, ואיך עובדים איתו, איך עושים שאילתות, אה, כולל נגיע ל-join ונבין אה, איך אתם עובדים, וגם הכי חשוב, איך זה בא לידי ביטוי אה, לנו כמפתחי full stack, ממה שאתם יודעים עד עכשיו. Eh, ככה שתבינו למה אתם בכלל צריכים את הדבר הזה. ועכשיו אני הולך להעביר אתכם בעצם לסרטון קצת ישן שלי שמסביר טוב, eh, למשל דוגמה טובה למה אנחנו צריכים את ה-MySQL כמפתחי פול סטאק. ולאחר מכן, אני eh, מניח שבשרונה הבא כבר eh, נתחיל להבין איך אנחנו עובדים מולו. לא. אני כבר אומר, בקורס הזה אנחנו נעבוד מול התוכנה שנקראת Workbench. שאל תדאגו, גם אם לא התקנתם אותה עדיין, יש לכם את הסרטון הבא, שבעצם מסביר לכם שלב אחרי שלב איך בווינדוס 10 ו-11 אתם מתקינים את התוכנה, אפילו לווינדוס 12 זה רלוונטי. ושימו לב שבנוסף יש לכם קורס אחר שאני שים לכם לינק למטה ביוטיוב, אה, כיצד לעבוד עם אה, MySQL עם קסאמפ, שזה די זה, אבל אה, מי שלא יודע בקורס שלו עובד עם קסאמפ אז תלמדו גם אם, איך אתם עובדים עם קסאמפ, זה יותר ל-PHP. אנחנו כמובן נעבוד עם Workbench בקורס הנוכחי הזה שהוא רלוונטי ל-2023-2024 ואפילו אולי ל-2025. טוב חבר'ה, אז אני אתחיל עם איזו הגדרה מילונית מוויקיפדיה, אני גם אזמין אתכם כמובן להיכנס לערך הזה שנקרא SQL בוויקיפדיה ולקרוא אפילו יותר, יש לכם המון דברים שאפשר לקרוא, אבל אני אסביר את הדברים הבסיסיים והכי קריטיים לי. אז קודם כל שימו לב ש-SQL, הראשי תיבות שלו זה Structured Query Language, כלומר שפת שאילתות מובנית, ומה שחשוב לי, שהיא בעצם השפה הכי נפוצה כיום אה, לתשאול בסיסי נתונים יחסיים. שימו לב, ש-SQL זה לא שפת תכנות, אתם צריכים להבין את זה, זה שפת שאילתות, שאני בעצם שולח שאילתה לדאטאבייס, והדאטאבייס מחזיר לי מידע בהתאם למה ששלחתי לו. דרך אגב, אתם תראו בהמשך, משהו מגניב ב-NOT.JS, ש-NOT.JS יודע גם לתרגם את, את זה אוטומטית, את המידע שהוא קיבל מה-SQL, מה-MySQL, ל-JSON. אוקיי, אנחנו נראה את זה, ואז ממש קל גם לייצר API'ים וכולי, אבל זה נגיע בהמשך. זה בגדול ההגדרה שרציתי לדבר איתכם עליה, כמובן אנחנו ניכנס ל-SQL לראות את זה יותר. שימו לב שהדבר הזה קם ב-1974, אבל בעצם הסינטקס שאני הולך להראות לכם של ה-MySQL נוצר בתחילות שנות 2000 סוף שנות 1990, סנות, סוף שנות ה-90 בעצם. אוקיי, זה רק איזה זה עניין היסטורי שתדעו. ועכשיו אני רוצה להסביר לכם תכלס מה זה אומר ה-SQL ומה זה אומר מסד נתונים ובעצם למה צריך אותו שאנחנו עובדים מול שרת ובכלל למה אתרים עובדים מול הדבר הזה שנקרא מסד נתונים. טוב, אז אני אתן לכם איזושהי דוגמה ממש טובה מהתעשייה בכל מה שקשור לווב. שימו לב של-SQL יש גם שימושים לא רק ב-Web. יש כאלה אנשים שבכלל מתעסקים עם DBA, אנשים נגיד סיימן עם מס הכנסה, שיש להם דאטה בייס אדיר של מיליוני, או אפילו מיליארדי שורות קוד, והם יודעים לשלוף את המידע שהם צריכים, והם עושים את זה בעזרת SQL. אני כמובן כאן בסרטונים הללו יותר מתייחס לעולם ה-Web שאני מדבר על ה-SQL, וגם אנחנו הולכים לעבוד עם הניב שנקרא MySQL. כי יש גם SQL Prestige ועוד כל מיני סוגים של SQL, אבל ה-MySQL אני חושב שהוא הכי נפוץ גם בעולם הווב, אז לכן אנחנו נלמד אותו. ואני אה, רוצה לתת לכם דוגמה מאתר. שימו לב, נניח יש לי אתר, אה, נגיד שוז.נט, שאני בעצם מוכר, נניח במקרה הזה, שלושה חברות של נעליים, וזה עמוד בית שלי, אוקיי, כן, אני מאפשר בעצם ליוזר לבחור איזה סוג נעליים הוא רוצה אה, לקנות. עכשיו, <taps> אם לא היינו עם דאטה בייס, או אם הייתם עובדים בצורה הכי פסיד שיש בעולם, אז הדבר הזה היה מן הסתם קובץ אחד, נכון, של HTML, נגיד אינדקס HTML, והייתי לוחץ נגיד על נייק, אז נייק היה נייק HTML, הדידס היה הדידס HTML, ופומה היה פומה HTML. אז זהו, שלא, חבר'ה. ברגע שאני עובד עם מסע נתונים או עם API, ומי שכבר עבר לעיתונות 4 ו-5 יודע בדיוק מה זה אומר API, אבל ברגע שאתם עובדים בעצם עם SQL ובעצם מתעסקים עם API של SQL, שימו לב שמה שיקרה ברגע שאני נכנס על נייק, אני לא מעצר עצמי איזה עמוד מיוחד שנקרא נייק HTML, אלא נגיד אני מעצר עצמי קובץ שנקרא ShoesList.js, אם זה Node.js, או ShoesList.php, אם זה ב-PHP ולפי הכתובת למעלה, אנחנו בעצם נבצע איזה שאילתה ל-SQL, שבהמשך תבינו איך בדיוק עושים שאילתות ב-SQL, והוא שולף לי את המידע עם החיבור ל או ל php שבעצם אה, ביקשתי, ובדיוק זה נגיד הנעליים של הנייק שהוא יודע שיש לו. ובאמת אתה חושב על אדידס, אז אותו קובץ היה פועל, ופשוט לפי הכתובת למעלה הייתי מבצע אה, שאילתה ל-SQL ומוציא בעצם את הנעליים שקשורות לאדידס. ומעבר לזה, הייתי לוחץ עכשיו לאחד מהנעליים, וגם בנייק אותו דבר, הייתי מגיע לעמוד שנגיד נקרא לצורך העניין אה, שהוא info.js או שהוא info.php אה, והייתי מקבל את הפרטים מה-SQL שלי, וכמובן עם ה Node.js ו-PHP, הייתי ממקם את הפרטים ואת המידע במקום הנכון, וככה בעצם אני חוסך לעצמי לייצר לכל דבר עמוד אה, משלו. אני בעצם מאצר את הטמפליטים, כמובן אני מאצר אותם בסגנון של HTML, אבל אני מאצר את הטמפליטים, עם PHP או Node.js אה, עושים בקשה ל-SQL, לדאטאבייס שלנו, דאטאבייס מחזיר את הפרטים ל-No.js או ל-PHP. ואנחנו ממקמים עם JavaScript או מה שזה לא יהיה, React Angular או מה שזה לא יהיה, את הפרטים במיקום הנכון שקיבלנו מהצד שרת שלנו, אוקיי? אז זה בגדול רעיון טוב ודוגמה טובה למה אנחנו צריכים לך את הדבר הזה שנקרא מסע נתונים, לא משנה דרך אגב אם זה מונגו או SQL, למה אני צריך אותו? עכשיו בואו נראה איך בעצם, נגיד, חנות כזאת היא הכי בסיסית, איך הייתי מייצר את הדאטה בייס שלה מבחינת טבלאות של SQL, ואחר כך נתחיל כבר לעשות שאיתות של SQL. ונבין איך הם עובדים עם השפה הזאת. אז שימו לב, בעצם האתר הזה שראיתם כאן, אם הייתי בעצם צריך להפוך אותו לטבלאות, הוא היה נראה ככה. הוא היה עשוי באותו דאטאבייס משתי טבלאות, ודרך אגב זה מה שצריכים להבין, ועוד מעט אנחנו נראה את זה. דאטאבייס, ממש כמו קובץ אקסל או קובץ של שיטס, בנוי מקובץ ומכמה גיליונות, ובעצם כל גיליון זה טבלה, אז גם בדיוק אותו דבר עם דאטאבייס. דאטאבייס, יש בו בעצם מספר טבלאות. אז בואו נגיד שהמקרה הזה יש רק שתי טבלאות, uh, שוז בקטגורי. ובעצם בעמוד הראשון, דרך אגב, אם אנחנו שמים לב, אז הוא שולף את המידע ובעצם uh, לוקח את החברות שיש ורק אותן אפשר ללחוץ. ואם היה כאילו חברה נוספת שהייתי מוסיף כאן לצורך העניין, אז גם כאן בעמוד הזה היה נוסף uh, עוד חברה. אוקיי, הוא yeah, היה yeah. מתבסס yeah. על ה-SQL, yeah. כי זה כל היופי. ונאמר, אולי אפילו הייתי מוסיף, נגיד בטבלה הזאת יש ה-ID, company, אבל נדבר שתמיד יש ה-ID, שככה בעצם כל דבר נהיה ייחודי, ונגיד לכל גם חברה יש את האימג' URL שלה, ואז כאן הייתי מציג נגיד לצורך העניין את התמונה של אותו חברה, גם כאן נעשה אימג' URL ואתם רואים, יש לנו גם את הנעליים. בואו נגיד שלכל חברה יש שלוש נעליים, בדיוק כמו שהראיתי אצלי. אוקיי, נגיד כל חברה שזה, נגיד לנייק, אז אתם רואים, זה השלושה הנעליים הראשונות שיש לנייק. אוקיי, נייק אחד, נייק שתיים, נייק שלוש. אתם רואים, יש כאן את ה company ID, זה דרך גם מה שנקרא יחסי, שבעצם ביחס לטבלה הזאתי, זה ה-ID שלהם. אתם רואים, נייק זה אחד, אז לכן ה-L של נייק, ה- company ID שלהם זה אחד. נדבר על זה בהמשך לקטע הזה של היחסיות, ואיך עושים את זה גם כן, ה נגיד יש את האינפו שמציג את הפרטים על הנעל, לכל נעל ונעל יש את הפרטים שלה, את המחיר שלה, נניח כולם כרגע 70, אבל זה לא משנה, ונגיד את המידע שלה ונגיד גם את התמונה שלה. ואז מה שקורה, חבר'ה, שאנחנו עושים בעצם את השאילתה, ונגיד, בואו נלך נגיד כאן לעמוד האחרון, שתתי את ה... לא יודע, את ה... שו"ז א-פדידס, שו"א אחד, אז בעצם מה שקרה, חבר'ה, הוא הלך לכאן ושלף את המידע על הנעל הזאת. יש חבר'ה? ובעצם ככה הוא ככה יודע מה לספק את המידע שהיוזר רוצה וזה הייתה ממש דוגמה טובה למה אתם צריכים sql וזהו, עד כאן לגבי הסרטון הזה בסרטון הבא, כמו שאמרתי לכם, תלמדו כבר איך אתם מתקנים את התוכנה ובסרטונים הבאים אתם תבינו גם איך אתם עובדים עם ה-sql מהבסיס לרמה שתוכלו כבר אה, לעשות שאילתות מתקדמות ולעבוד אה, כמפתחי פול סטאק עם הדבר הזה שנקרא sql אז נראה אתכם חבר'ה בסרטון הבא אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני מזמין אתכם לאתר החדש שלנו Monkeys Black Ops, שיש בתוכו מאות סרטונים חדשים, שברובם הם תרגולים על העונות שאתם ראיתם ב-Mankey's החינמי, כולל אם זה Bootstrap, CSS3 מתקדם, JavaScript בעיקר, ואפילו קורסים חדשים שלא קיימים ב-Mankey's הרגיל, כמו Reactux, X, החדש, Redux, כל מיני סרטונים על Node.js ועוד. אז מחכים לכם חבר'ה ב-Mankey's Black Ops.